כאן קודקוד, יש לנו אישור תנועה, אתם יכולים להתחיל תנועה בו. סוף שבוע סוער בכפר ברוקין ליד ג'נין. כוחות הביטחון המשיכו במצוד נרחב, אחר המחבל הוא מפקד החוליה שרצחה את הרב שבח, אחמד נאסר ג'רר. למרבה הצער, גם הפעם הוא הצליח לחמוק. ובכל זאת, בשורות טובות לתושבי חוות גלעד, הממשלה אישרה הבוקר עקרונית את הסדרת היישוב. לפני דקות אחדות שוחחתי עם יעל, אלמנתו של הרב רזיאל שבח, זיכרונו לברכה. אמרתי לה שכל העם, כל חברי הממשלה, מחבקים את אותה ואת הילדים. מי שחשב שעל ידי הרצח המתועב הוא ישבור את רוחנו, לרפא את ידינו, טעה טעות מרה. הממשלה תסדיר היום את המעמד של חוות גלעד. ההצהרה הזו מגיעה כחודש לאחר הרצח של הרב שבח ולאחר מאבק נחוש של אלמנתו יעל. מיד לאחר הרצח היא הודיעה כי בעלה ייקבר ביישוב ודחפה להסדרת חוות גלעד שתכלול גם חיבור לרשת החשמל. אי אפשר שלא להתתמרר מהאנלוגיה הזאת של רצח שווה בנייה. זה משהו שפשוט אי אפשר לחשוב אותו בכלל ואי אפשר להשוות בין זה לזה. אבל לא הפסקנו להגיד כל הזמן שנחמה אמיתית לא תהיה לנו, כי להחזיר אותו אי אפשר להחזיר אותו, ואת הנעשה אין להשיב, והשם נתן והשם לקח. אבל אנחנו כן יכולים במעט קצת להתנחם במשהו אחר, שהוא בבנייה ובהתיישבות ובחיים חדשים. חוות גלעד הוקמה לפני כ-16 שנים לזכרו של גלעד זר קבת השומרון. במשך שנים שמה של החווה נקשר באירועים ביטחוניים ופינויים, אולם רק עכשיו, בעקבות הרצח, זכה היישוב להכרה של הממשלה. חזרנו לארצנו, זאת ארצנו, כל חלקי הארץ הזאת שלנו, כולל יהודה ושומרון, והיום זו בשורה גדולה מאוד לחוות גלעד ולהתיישבות כולה. במקביל להסדרת היישוב, מנהל צה"ל מצוד אחר אחמד נאסר ג'רר, שעמד בראש חוליית הרצח. צהל והשבק ערכו חיפושים בכפר ברוקין במשך שעות ארוכות. במהלך המבצע צרו והרסו בית, שבו על פי החשד הסתתר הרוצח. הכוחות עצרו קרוב משפחה של הרוצח. במהלך האימותים שהיו במקום, נהרג צעיר פלסטיני וכ-20 נפצעו לטענת הפלסטינים. אחמד נאסר ג'רר הצליח כנראה לחמוק גם אתמול, אולם במערכת הביטחון נחושים ללכוד אותו. אנחנו במרדף אחרי המחבל הרוצח של הרב שבח. אנחנו נביא אותו או לבית משפט או לבית קברות. בחוות גלעד שמחה ועצב, שמחים על הכרה ביישוב, אך כואבים שהדבר קרה בעקבות רצח של חבר יקר, הרב עזריאל שבח, זיכרונו לברכה.